אוקיי, עכשיו אני אראה לכם איך מתקינים מודים בקלות. דבר ראשון צריכים להוריד מה שקוראים לו פיפיקס, שיהיה הורדה של זה בדסקריפשן. אתם נכנסים על זה, עושים הפעל, ואז אתם יכולים גם לשנות את הגרסה של המיינקראפט שלכם, אפילו לגרסת ניסיון. זה הכי שונות שאפילו היה, אפילו הגרסה הראשונה. הכל יש כאן. עכשיו אחרי שנכנסתם לתוכנה, זה יכול להיות גם, אתם יכולים לשנות את השפה פה. זה לא בדיוק משנה, זה רוב הזמן יהיה באנגלית, לא חשוב מה יהיה כתוב. אתם הולכים למוד, ואז אתם יכולים להתקין את כל המודים שיש בתוכנה הזאת. זה רוב המודים שיש למיינקראפט, אבל יש כאן, זה גם מחולק לפי גרסאות. אז אם אתם רוצים לשחק, אם אני רוצה למשל את המוד הזה בהסבר, שזה עושה עולמות שבמקום כאילו כמו שטוח על ורגיל, זה עושה גם ביוספרות, אז אני צריך גם להוריד את 1.1, 1.0. אז עכשיו אני על 1.5, אז בואו ננסה להתקין מוד, למשל too many items. אתם רוצים install, yes, אוקיי. מחכים כמה שניות. זה מוריד לכם. עושים אוקיי. נגיד לך בא לי עוד מוד. בא לי מוד של... מה בא לי? בואו ניקח את המוד. איפה זה? למשל... איפה ה-Clay Soldier? זה גם מסודר לפי ה-ABC, אז אחר כך זכרתי. והנה, איפה ה-Clay Soldiers? הנה, Clay Soldiers. נגיד בא לי גם את המוד הזה. מוריד. לוקח כמה שניות. שכחתי לומר שחשוב מאוד קודם כל לעשות רפרש למיינקראפט כמו שאני עכשיו אעשה. אני עכשיו לא אעשה, אבל אם אתם רוצים להוריד דרך התוכנה הזאת, קודם כל תחצו על זה ותפעילו את המשחק, תצאו ורק אז תפעילו, כאילו לעשות את זה. עכשיו אני אעשה לוגין, סינגל פלייר, נעשה קריאייט, נעשה סורווייבל, אז לוקח כמה שניות, והופ, יש לי too many items. זה קשור למשהו אחר שעשיתי, שזה כאילו, רציתי גם אני עוד מעט אעשה גם מה-Clay Soldiers, בגלל זה גם הורדתי את המוד, אז יכול להיות שזה יהיה המוד הבא בסדרה. כן, ככה בעצם מורידים מודים. אם אתם רוצים שאני אמשיך לעשות על דברים כאלה, אז תכתבו בתגובות, ויאללה ביי.